מה, אתה מפחד גם? לא, אני לא מפחד תגיד. מי אוכל עכשיו? עוזב אותו אורן. אתה לאכול? אתה להוסיף? עלייה? אתה לאכול? אתה לאכול? בשפתיים? מה זה? פה? הוא גילה, טוב. שהיא פקעה לה, אבל רצחה אותי. אז צעקה לי? תדע כמה שלווה היא, אתה ממש לבנה. מה? אתה שמרביצה לך. מה? מה? אתה צלם? מעלה את זה לאינטרנט. כן? אלין לא מוותרת עליה, אלין. אלין עשי כמה. שלום. שלום. איפה נעליים של אלין?